שלומי מג'לברק ישראל, והיום אני מדריך פריצה ל-iOS 6, מכשירים עם מעבד A4, אייפוד טאץ' דור רביעי, אייפון 4 ואייפון 3GS. כמו שאתם רואים, יש פה מכשיר אייפוד מדור רביעי. נמצא על הגרסה הנוכחית, מה שמופיע לכם פה בדיוק. גרסה 6, זה מכשיר שעבר ממש לא מזמן, עשיתי לו ריסטור, ולכן המכשיר באמת ריק לגמרי כמו שאתם רואים. אוקיי, אז מה שאנחנו צריכים זה בעצם להיכנס לאתר של קבוצת דב. דב טים למי שמכיר. אתם יורדים טיפה למטה, יש לכם את כלי הפריצה להורדה, Windows, Mac, מה שיש לכם. לאחר שהורדתם את כלי הפריצה, זה קובץ WinRAR, תחלצו אותו לאיזושהי תיקייה, ויש לכם את אפילו לכם הקבצים הבאים, כמו שאתם רואים, מקש ימני, אפל כמנהל. אני אשאל אתכם אם אתם רוצים להפעיל את זה כמנהל, כמובן תעשו או כן. והרצנו אמור להיפתח כמה שניות. בבקשה. אוקיי, כרגע מה שצריך לעשות זה ללחוץ ג'לבריק. לאחר מכן אנחנו נצטרך להכניס את המכשיר למצב DFU, אז מה שאני אעשה, אני כרגע אניח את הפלאפון. נעשה לפחות. לא יודע אם תצליחו לראות. אני רוצה לעשות דבר כזה. אוקיי. כרגע אני צריך לקבות את המכשיר בעצם. לפני שאנחנו מחלישים את המכשיר למצב DFU, בעצם יהיה לנו כאן איזשהו מדריך להכנסה. לחץ נקסט, 3 שניות על מקש ההדלקה, לאחר מכן מוסיפים את כפתור הבית, עוד כ-10 שניות בערך, מחכים כמה שניות ולאחר מכן נעזוב את מקש ההדלקה והכיבוי ונמשיך ללחוץ בעצם על כפתור הבית, וזה הצליח כמו שאתם רואים, רק אני אראה. בעצם הוא כרגע, כבר תראו בעצם את הקודים רצים כאן על המסך. זה אומר שבעצם הפריצה הצליחה. עכשיו אתם רואים. אוקיי. כרגע אנחנו צריכים בעצם לראות שמסומן לנו כאן גם install Cydia. אם אתם רוצים באמת לאפשר אחוזי בטריה, למרות שזה כבר מובנה ב-iOS 6. לעשות נקסט. אוקיי, בוא נסתכל על המכשיר. הנה בבקשה, כמו שאתם רואים תהליך הפריצה התחיל. בניגוד לפריצה הקודמת שהייתה טיפה יותר מסובכת, הפריצה הנוכחית כמו שאתם רואים רק פה, אני אראה לכם, זה כבר הסתיים בעצם במחשב, זה החלק שהסתיים. הפריצה הקודמת, מה שהייתה הבעיה איתה בעצם זה שהיה צריך להתקין את הסידיה עם תוכנת צד שלישית. זה היה טיפה מסורבל, היה כמה חלקים לפריצה. הפריצה הספציפית הזאת עשו אותה הרבה יותר קלה, הסידיה מותקן ממש כבר ברגעים אלה. הבעיה היחידה שעדיין קיימת כמובן שזה פריצה קשורה, ובמידה והמכשיר נקבע אותו, שהסוללה תיגמר, תצטרכו לחבר אותו למחשב ולהשתמש ב-iBoot על מנת להפעיל את המכשיר מחדש. אבל למי שכמובן לא מעוניין לחכות, אז לכו על זה ותפרצו את המחשב. כמו שאתם רואים, חלק מתהליך הפריצה. כרגע בעצם המכשיר מבצע הפעלה מחדש.
זה כי כבר אמור להיות התהליך הסופי של הפריצה, נמתין עוד כמה רגעים ונראה באמת שהכל מסתדר כמו שצריך. לאחר שביצענו בעצם את החלק הראשון, יש צורך ללחוץ כמובן על back. אחרי שכל התהליך הסתיים והמכשיר נדלק מחדש, לוחצים על back. לאחר מכן נכניס את המכשיר למצב DFU עוד פעם, נלחץ just boot. אתם תראו בעצם just boot ברגע שתלחצו. וזה בעצם החלק שגם הופך את הפריצה לפריצה קשורה, וגם מתקין בעצם את הסידיה מהתוכנות. זהו בעצם, זה כעיקרון עכשיו אמור להיות מותקן לנו הסידיה. טוב, כעיקרון זה לא מתחבר כי כרגע בעצם האינטרנט לא עובד. זהו חברים, זה תהליך הפריצה, הוא פשוט יותר מהתהליך הקודם. מקווה שנהנתם, במידה ויש לכם שאלות כנסו לאתר שלנו jailbreak.org.il. להתראות.